ואנחנו פרק ראשון רשמי, אין יותר כבר פיילוטים. כשהחלטנו על הפודקאסט הזה, אז היה לי חלום ושאיפה כזאת שהאורחת הראשונה שלי תהיה שרון. והיא ככה, פשוט, וזה ככה, הנף יד הסכימה להצטרף, אז אני ככה ממש שמח שאנחנו מארחים את שרון כהן פה איתנו. קצת מכיוון שזה פרק ראשון, אז אנחנו גם נציג את עצמנו. שמי יונתן בן עמי, מתאמן בקרוספיט, חובבן כמובן, עובד בכלל במחשבים, מושבניק, אבא, ילדים, בעניין הזה. שוב, זה לא תוכנית על קרוספיט, מי שרואה ומקשיב, אתם מוזמנים להקשיב ולהתחבר. וזו לידי... אני תמר, שנתיים בקרוספיט, קצת עכשיו מתאוששת מפציעה, אז אני לא עושה את האופן, כואב. 3 ילדים, מתה על קרוספיט, זהו, ורצינו להביא את הקרוספיט למקום נוסף מעבר לאימונים עצמו, קצת להביא דברים שמעניינים אותנו, שיעניינו אתכם, וזהו, ויש לנו את יובל. יובל. אתם שומעים אותי, אבל... מקווה שלא תראו. אולי בפרק הראשון. הופעת הולך. זה כמו... סטיג. כן, כמו סטיג. כמו סטיג. חשוב להגיד, אנחנו משתמשים הרבה במילה בקרוספיט, אבל קרוספיט עבורנו אפשר להגיד, זה הכל. כאילו, קרוספיט אומר, צא תגלוש, קרוספיט אומר, לך תעשה סקי, קרוספיט אומר, תרים משקולות, קרוספיט אומר, תעשה התעמלות, קרוספיט אומר, טוב. אז יש מועדוני קרוספיט ויש פשוט בכללי. אז לא חייבים להיות קרוספיטאים בשביל להקשיב לזה או להתחבר לזה. זה רק מבחינתי מונח, ומה שחשוב זה שאנשים פשוט יעשו משהו. יאללה, בוא נתחיל. כן, בדיוק. אז שרון, ספרי לנו קצת על עצמך, הבנו שבכלל התחלת מהמקום של חקירה. נכון, אני עושה ספורט מגיל קטן, בערך מגיל 3, הייתי מפרקת את הבית, אז לעשות ספורט ואני אמריקאית, גדלתי בארצות הברית, אז ספורט מאוד נגיש לילדים, גם ברמה תחרותית, והתחלתי בעצם עם ג'ימנסטיקס, ואחר כך בתיכון התחרתי, יש עונות בתיכון, אז אפשר לעשות 4 ענפים שונים, אז הייתי עושה שחייה, ג'ימנסטיקס, אתלטיקה, ואז באף סיזן אז גם יש שחייה או ג'ימנסטיקס. ואחר כך בעצם נחשפתי לחתירה באוניברסיטה, למדתי תואר ראשון ב-University of Wisconsin, Madison, ולא היה לי מושג מה זה חתירה בכלל, אבל מגיעים לשם, עושים orientation לפרשמן, ואתה נכנס לאולם ענק, ויש שם איזה 40,000 סטודנטים, והמאמנים של החתירה פשוט מסתובבים, וניגשים לאנשים שנראים להם כאילו ספורטאים, ואומרים להם יאללה בואו לנסות. אז ניגשו אליי, ואמרתי טוב חתירה, מה זה? אין לי מושג מה זה כאילו וויסקנסין, קר פה, אין פה מים וכאלה. ואז הם הראו לי מה זה היה נשמע מגניב, וחודש כזה עושים טריינינג ממחנה אימונים כזה, אבל מלמדים אותך ממש את הבסיס. ואז זה בעיקר כל מיני תרגילי כוח, לראות את הבסיס שלך וריצות ודברים כאלה, וגם מכניסים אותך לסקירה בפעם הראשונה, אתה צריך לחתור. עכשיו הייתי הכי גרועה שם, כאילו המאמנת הראשית ראתה אותי והיא אמרה למאמנת העוזרת, אין מצב שאנחנו לוקחים אותה, אין, כאילו לא ידעתי מה לעשות עם המשות, וזה משות אחד, וכאילו צריך יד אחת מסובבת, יד שנייה ישרה, וכאילו התהפכתי שם, לא ידעתי מה לעשות. התהפכת במבחנים? לא ממש, כאילו כזה נתקע לי המשות ולא ידעתי מה עושים, וזו סירה גדולה כזאת של 8, ויש מישהו קטן שיושב מקדימה וכאילו מנווט, הקאקסן, והם פשוט צחקו עליי, וכאילו באף אחד איתנו לא ידע כלום, גם היינו צריכים לנסות לחתור בסירה כזאת. ואז באנו לחלק השני ועשו לנו כל מיני מדידות, ובמדידות עשיתי ממש טוב, כי היה לי הרבה מתח וריצה. כל מה שלא סירה היה בדיוק. אז המאמנת הראשית אמרה, כאילו, אין מצב, כל זה בדיעבד היא סיפרה לי, כן? אבל היא אמרה, אין מצב, לא לוקחים אותה, והעוזרת מאמנת אמרה, לא, כאילו, יש לה בסיס טוב, היא ספורטאית טובה, תני לה צ'אנס ללמוד, וזה, ואז בסוף נהייתי קפטן
המאמן של הנבחרת, ועשיתי אולימפיק דבלופמנט, כאילו ממש נכנסתי לזה חזק. ונהנית מזה? ממש. חתירה זה ספורט מקסים בעיניי, כי יש את הקטע הקבוצתי שאני מאוד מתחברת אליו, וזה גם ספורט אינדיבידואלי, כי אתה צריך לדחוף את עצמך מאוד חזק, אבל כשאתה בסירה עם עוד אנשים, הכל חייב להיות מתואם, הכל. גם הנשימה, גם המחשבות, זה היה מגיע למצב שנגיד, אחר כך שהתחרתי בנבחרת ישראל, ואנחנו זוג בסירה, אז הייתי יודעת בדיוק מה זאתי שיושבת לפניי, בדיוק מה היא חושבת ומה היא מרגישה, ואתה ממש נהיה מתואם עם הבן אדם, וזו הרגישה מדהימה. וכשזה הולך טוב, הסירה פשוט עפה, וגם להיות בחוץ כל הזמן, והתחושה הזאת של הסירה זזה על המים, אין משהו כזה, כן, ממש. ומתי בעצם עברת מארצות הברית לארץ? אז עברתי לארץ ב-2004, התחלתי לעשות עלייה, ורציתי לחתור לייצג את ישראל. לבד? כן, וואו, עלית לבד, וואו. וישר כאילו מצאת, בדקת לפני זה שיש גם קבוצות חתירה? כן, זה היה לי תהליך כזה, שגם כשהייתי באוניברסיטה, אז המאמן, כאילו היה לי פגישות עם המאמן פה בארץ, ובאתי לפה לאיזה קיץ, ועשיתי קצת אימונים איתו, והייתה בזמנו מישהי שחתרה גם, וחשבו שנעשה ביחד זוג, עד שהגעתי כבר השתנו הדברים, ולא ממש הבנתי מה זה ספורט בארץ. אז כזה, באתי, עשיתי עלייה, ואמרתי, יאללה, ננסה לחתור, ולא בדיוק יצא כמו שחשבתי שיהיה, אבל אז עשיתי את זה שנה, ואז החלטתי שאני אשאר פה בכל מקרה. באמת? כן. כאילו, מה משך אותך כאן? ההורים שלי ישראלים שירדו, אז גדלתי בבית שכל הזמן דיברו עברית, והיה מאוד, ישראל היה קטע חלק מהחיים שלי, וגם כשהייתי קטנה אז היינו באים לבקר פה הרבה, ויש לי קצת משפחה, אז היה חיבור לארץ, ולא יודעת, יש פה איזה משהו שאני אוהבת בישראל. זה כיף לשמוע את זה, כי כל הזמן אנחנו מתלוננים, ורק ארצות הברית, וזה נורא כיף לשמוע את ההפוך. וגם, האמת היא שהייתי מאוד נאיבית, לא ידעתי בדיוק מה זה אומר. אבל תמיד, מאז שהייתי קטנה, היה לי חלום להיות באולימפיאדה, שלא יצא, ורציתי מאוד לעמוד עם הדגל של ישראל, וזה. אז זה היה המקור. כן. ואחר כך עבדתי פה, ניהלתי את המועדון קיאקים באילטון, בלב הים. ועבדתי גם בהייטק, כל מיני דברים, ואז נפתח פה תוכנית של 4 שנתי של הרפואה. כן. ועשיתי תואר ראשון בארצות הברית בפרימד, אז אמרתי, יאללה, אני אמשיך עם הלימודים. ועכשיו בדיוק סיימתי את 4 שנים האלה. איפה? בתל אביב? בתל אביב, כן. אוקיי. ואני מתחילה את הסטאז' באוקטובר. איפה, באיזה בית חולים? בשרון ובנינסון, זה ביחד. אוקיי, ובמה את מתמחה? אני עוד לא מתמחה, זה שנה לפני. אוקיי. ואז יש לי התמחות, ואני רוצה לעשות רפואת שיקום ורפואת ספורט ביחד. מגניב. אז בווינסקונסין את למדת מה? פרימד ו-English literature, כן. איזה שילוב. כאילו עם הרופא, עם החולה כזה מרגיש לא טוב. הרשה לי להקריא לך משהו שאולי... משהו שכתבתי. או מכירה את החוות דעת הרפואית. לפניכם... רגע, ואז בקייקים את היית שנה? לא, זה כזה, הייתי שנה שהבאתי, ואז לא היה מאמן ולא היו מתחרים, אז עזבתי את זה, ואחר כך חזרתי לזה שוב, דווקא הגיע מאמן מעולה מפולין, שהיה המאמן שלי, והייתה בחורה, בזמנו הייתה מאוד צעירה, והיא כאילו התבגרה קצת, ויכולנו לעשות זוג ביחד, ויצאנו לחתור באליפות אירופה, וכמה תחרויות, והיה ממש כיף. אז כמה שנים עשית את זה כאן? סך הכל זה היה 3 שנים שהייתי בנבחרת. אוקיי, ואז איך הגעת? ואז ישר זה היה קרוספיט? ואז ישר לא, אז התחלתי ללמוד. אוקיי. ורק אמרתי זהו, אני לא מתחרה. זה ספורט? לא עשיתי ספורט, אבל אמרתי שאני לא מתחרה יותר, שכאילו מיציתי, ועשיתי סמסטר אחד בלי להתחרות, והשתגעתי ממש. והמשכתי להתאמן? התאמנתי באוניברסיטה, סתם. כאילו עשיתי לעצמי אימונים של חתירה וחדר כושר. וכל מיני כאלה, אבל זה לא היה אותו דבר, היה חסר לי. ואז התחלתי, כאילו שמעתי פה ושם על קרוספיט,
כשהייתי באיזה ביקור בארצות הברית, זה בדיוק היה CrossFit Games איזשהו שנה, וראיתי את זה בטלוויזיה, ולא ידעתי מה זה, בכלל אמרתי, וואו, מטורפות, כאילו איך הם עשו את הדברים האלה, וזה. וקצת רציתי לנסות, אבל האמת שבגלל שלא נחשפתי אף פעם להרמת משקולות אולימפי, זה מאוד הפחיד אותי, כאילו, ואין לי את הרקע הזה בכלל. עשיתי המון ענפים של ספורט, אבל רק, כאילו, חתירה, ריצה, שחייה, סקי, קייקים, דברים כאלה, אף פעם לא הקטע של רמת משקולות, ואני גם יודעת שאני לא בנויה לזה בדיוק, אני כאילו הפוך ממה שצריך להיות אם אתה רוצה להיות משקולן. אז זה מה שהפחיד אותי. אז לקח לי קצת יותר זמן להגיע לקרוספיט. אם זה לא היה זה, אז הייתי כבר לפני הלימודים מתחילה נראה לי. אז שאלתי בכל המקומות מי מכיר מאמן שהוא מאוד מקצוען ואכפת לו מטכניקה ושאנשים לא נפצעים. אוקיי. ובכל מיני מקומות כולם אמרו ירון נוף על השם הזה. אז כאילו בזמנו הרצליה היה הבוקס הידוע והיה את ירון והיה את כאילו את החבר'ה בקרוספיט תל אביב. כן. שזה היו השלושה בוקסים שבעיקר דיברו עליהם, זה היה לפני שכל הבוקסים נפתחו. אז הגעתי לירון נוף והדר יוסף, והאימון הראשון שלי היה Death by Thrusters. והוא התלהב, ואני דיברתי איתו בטלפון, אמרתי לו, תקשיב, אני ספורטאית תחרותית, אבל אין לי ניסיון במשקולות וכאלה, אבל ממש חסר לי הקטע של להתחרות, ואין לי הרבה זמן להשקיע, כי אני לומדת רפואה עכשיו וזה, ושמעתי שקרוספיט זה אימון של שעה, אז הוא כזה, טוב, יאללה, תגיעי לאימון, ננסה. אז הגענו לאימון, הוא אומר, טוב, זה מות, אמרתי, סבבה, אז הוא אומר, תעשי כזה דבר, וכל דקה אנחנו נעשה עוד. ואז הוא פשוט המשיך, וכל שאר האנשים באימון הפסיקו, וכאילו הוא אמר לי, טוב, תמשיכי. הגעתי לאיזה 16 או משהו באימון הזה, ואז הוא אמר לי, טוב, סבבה, יאללה, את מתחרה. וככה זה הכל התחיל. האימון הבא, אחרי זה היה מרף, נראה לי. אבל אחרי האימון הזה, זה התחיל לזור? כן, ואז זה כאילו יום או יומיים אחר כך עשינו מרף. עשיתם מרף? כן. אוקיי. זה היה האינטרודקשן שלי לקרוספיט, וממש אהבתי את זה מאוד. ועדיין, משקולות זה החולשה שלי יחסית, אבל זה נחמד, אני אוהבת את זה, ויש לי מאמן מדהים למשקולות, יבגני. כן. והוא התחלתי לעבוד איתו לפני כמה חודשים, והוא ממש מדהים. אז זהו. אז בעצם התחלת קרוספיט באיזה שנה זה היה? זה לפני 4 שנים. זה השנה הרביעית שלי עכשיו. זה היה במרץ 2013, או אפריל 2013 התחלתי. אוקיי, כי אני ראיתי כאילו את הפרסומים עלייך, זה כאילו, הכתבות הראשונות עלייך זה 14-1, כאילו... נכון, האופן הראשון שלי היה ב-2014. אוקיי. האופן השני היה שנה שעברה, כי 2015 הייתי פצועה. אוקיי. אז התחרתי 2014, 2016 והשנה. וכשהתחלת עם הלימודים והכל, כמה פעמים התאמנת בהתחלה? בהתחלה זה היה איזה בערך שבוע שהגעתי לאימוני קבוצה איזה 3 פעמים בשבוע, ואז רם דובר היה מאמן אצלנו גם, אז עשיתי כמה... כן. עשיתי כמה אימונים איתו, ודוד מצרי היה שם גם, אני ממש זוכרת טוב את ההתחלה. רם הראה לי איך לעשות איזה קלין או סנאץ' או משהו, ועבדנו ביחד, ההתחלה היה ממש מצחיק. ותמיד היו צוחקים עליי, כי הייתי עושה את החימומים הארוכים שאני רגילה אליהם בחתירה, וזה, אז הייתי יוצאת לריצה של 20 דקות, וחוזרת, ואז עשיתי את החימום, וכולם כזה, מה יש לך? מה את עושה? מה יש לך? מה אתה מבזבזת כוח? כן, מבזבזת כוח. ואז לאט לאט התחלתי ללמוד את כל הדברים, כאילו לא ידעתי כלום, ממש היה לי את הבסיס האירובי, וגם לא הייתי כזה בכושר טוב, כי חצי שנה כזה עשיתי הרבה פחות, אבל מהר כאילו הכושר חזר, ולקחתי את הזמן ללמוד את הסקילס, דאבל אנדר זה היה קצת קשה, ומשקולות כמובן. ואז כבר התאמנת לבד, לא בקבוצה בשלב הזה? לא, התאמנתי הרבה זמן, כאילו עשיתי אימוני קבוצה, נראה לי זה היה משהו כמו איזה חודש, ואז כבר, האמת שהתאמנתי הרבה עם דוד מצרי בהתחלה,
וגם עם ירון, הוא כתב לנו תוכנית, ועבדנו גם לפי התוכנית שלו, וגם לפי ה-competitors קצת. אבל בעיקר, האמת שאני לא זוכרת כזה טוב בדיוק לפי מה עבדתי, אבל ירון בעיקר הוא היה המוביל, הוא היה כותב לי תוכניות אימון עד השנה בעצם, הוא היה אחראי לתוכנית אימון. והיינו עובדים לפי מה שהוא עושה, וגם בהתחלה שהייתי לא ממש הייתה קבוצת מתחרים. רק היה את רם ודוד, ורם עזב ופתח בוקס משלו. אז הוא היה ראשון? זה הבוקס הוא כן, פתח? זה היה, עם ישראל? לפי דעתי זה היה כאילו ממש בהתחלה, שהוא הלך ופתח את הבוקס שלו, אז הוא עזב, ואז נשאר אני ודוד, ואחרי כמה חודשים רייצ'ל ואבי יונה הגיעו אלינו, ואז פתאום נוצרה קבוצה, וגם תמר בדיוק הגיעה והתחילה לאמן. כן, תמר בר. ואז התחלנו לעשות אימונים ביחד. זה כבר היה ב-2014. שזה כבר היה לקראת האופן? כן, אני לא זוכרת בדיוק את הזמנים. אז והאופן הראשון, איך הוא היה, כאילו... רגע, אני עדיין מאחורה בעניין הזה של החימוש של ה-20 דקות, שעידית קארו, אני שלא מכיר מאוד את קורס ראשון, שולחת אותם לסיבוב ריצה, כולם כזה, מה הסיבוב ריצה? וזה 1,000 מטר. אז זהו, אז עידית הגיעה גם מתישהו בתקופה הזאת, ובהתחלה היא גם לא ידעת כלום, והיא הייתה עושה אימונים אישיים עם יורי דוידוב, ותמיד הייתי רואה אותה, וכזה אומרת, וואו, היא נראית ממש מגניב, ולא יצאנו לדבר על פעם, ואז התחלנו לדבר, וממש התחברנו, ואז עידית הייתה הטריינינג בודי שלי במשך איזה שנה וחצי, היינו מתאמנות ביחד כל הזמן, היה ממש כיף. היא הולכת לצפות בווידאו הזה ולהגיד, אמרתי לכם 1,000 מטר ריצה, אמרתי לכם, תפסיקו לפחות לי, 1,000 מטר ריצה. זה היה ממש טוב, ועידית עזרה לי המון בשנה שהייתי פצועה עם הגב, שבטח נגיע לזה תכף, אבל היה לי מאוד קשה כי הייתי צריכה פתאום שנה לשנות הכל, ותמיד היינו מתאמנות ביחד, למרות שהיינו עושים דברים אחרים, אבל היא עזרה לי לעבור הרבה קטעים שהיו קשים. אז איך בעצם, אז עכשיו נחזור רגע לאופן הראשון שלך. היה לך מטרות לשם כבר? אז לא היה לי מושג כאילו מה הולך לקרות, ועדיין ממש לא ידעתי, היום בדיעבד שאני מסתכלת אחורה, כאילו לא ידעתי כלום בערך. אבל לפני זה היה תחרות ההאפר. כן, ההאפר שלנו. אז זה היה בעצם המצב התחרותי הראשון שלי בקרוספיט. והאימון הראשון היה עם דאבל אנדרס ופוש-אפס ועוד משהו. וזה פשוט היה זוועה, היה לי כל כך גרוע. והוא נתן את האופציה לעשות גם סינגל אנדרס וגם דאבל אנדרס, שזה בכלל היה נורא. כי אמרתי, טוב, אני אנסה דאבל אנדרס, ואז אם לא ילך, אני אנסה סינגל אנדרס, ובסוף לא הלך כלום, וכאילו, לא ידעתי מה לעשות, וקבצתי, וכאילו שום דבר לא יצא, והוא גם, רון קפרי היה השופט שלי, והוא לא ידע איך לספור לי, ולא ידע, זה פשוט היה אימון בלגן לגמרי, ואז ירון עמד מולי, וגם דוד היה שם, והם שניהם צעקו עליי וזה, ולא ידעתי מה לעשות, ואז אני רק זוכרת שסוף לסוף הגעתי לחלק של הפוש-אפס, כל כך הייתי בעצבים שכאילו פשוט עשיתי כאילו ג'ומפינג פוש-אפס, ומישהו שמעתי מישהו שואל כאילו, מה יש לה? למה אני עושה פוש-אפס ככה? כאילו הגעתי... הם אמרו זה אחרי 20 דקות ריצה. לא, ואז נראה לי הגעתי במקום אחרון משהו באימון הזה, וישר יצאתי מהתחרות, כאילו לא היה לי אופציה לעבור להמשיך הלאה בגלל שעשיתי כל כך גרוע במקצוע הראשון. ואיך הרגעת, כאילו התאכזבת? ממש, בכיתי, וזה היה ממש... כן, כי זה היה מתחושה כזה שסוף בסוף אני באה להתחרות, ולא יכול, אפילו אחרי 5 דקות זהו, זה נגמר. כאילו, לא יכולתי לעשות כלום. והיה לי המון לתת, רציתי לעשות אימון טוב, אז ממש התבאסתי. אבל אז כאילו היה עוד כמה אבנטס שכן השתתפתי בהם, ואז הגיע חצי גמר ושם כבר כאילו הוציאו אותי מהתחרות. ואז אחרי זה היה אופן, והאימון הראשון באופן היה דאבל אנדרס, אז כאילו אמרתי אוי זה עוד פעם. הנה זה מדהים שוב. בוא נעשה שנייה קאט, סליחה שאני כותב לך, אני פשוט נהנה להקשיב לה, כאילו קרה הזמן, אבל נעשה שנייה קאט בעניין של לא רוצים את התוכנית, ככה זה ממשיך. בוא נסביר רגע למי שלא יודע מה זה אופן ומה זה, אז... אוקיי, צודק. זה הולך קצת גם לאנשים שהם לא יודעים מה זה קרוספיט. אז אופן בעצם
תסביר מה זה אופן? כן, יש עונה תחרותית בקרוספיט, וזה בעצם מתחיל בתחרות שנקראת אופן, שזה 5 שבועות, שכל שבוע יש מודיעים אימון, וזה תחרות בינלאומית, כל העולם משתתף, יש איזה 400,000 משתתפים או אפילו יותר. ודייב קסטרו, שהוא הפרודיוסר של הקרוספיט גיימס, אז הוא ביום חמישי בערב, הוא מודיע מה האימון יהיה לאותו שבוע, ואז יש מספר ימים לעשות את התוצאה הכי טובה שאפשר. אפשר לעשות את זה כמה פעמים שרוצים, ובסוף שאתה מחליט על התוצאה שלך, אז אתה מעלה את התוצאה ביחד עם סרטון לאתר, ואתה צריך שישפטו אותך שופט, והכל כאילו מסודר. ואז לפי התוצאות שלך אתה מקבל איזשהו דירוג עולמי. וכל אזור מחולק לריג'ן, אנחנו באפריקה ריג'ן, ויש אפריקה, יורופ, בתוך ארצות הברית, בגלל שהיא גדולה, אז יש כמה ריג'נס בתוך ארצות הברית. מתעצמתי. כן. ואז כל התוצאות מגיעים לאיזשהו דירוג, והתחרות הבאה זה ה-regionals בעצם. ולפני שנה חיברו את ה-regions הקטנים ל-regions הגדולים, אז אצלנו היום ה-regions זה בעצם אירופה ואפריקה, אסיה, לא, אפריקה ביחד. היינו באסיה. וה10 הקבוצות הכי חזקות וה10 individuals הכי חזקים מאפריקה מוזמנים לשלב הבא, שזה ה-regionals באירופה. ובאירופה 30 משתתפים מקבלים להשתתף. ואז מגיעים ל-regions, בעצם יש 40 מתחרים בכל קטגוריה. ומשם, נראה לי שזה הטאפ 5 או טאפ 3, אני לא זוכרת, הם ממשיכים לגיימס. שזה האליפות, אני חושבת שזה טאפ 5 באינדיבידואלס וטאפ 3 ופשוט לוקחים כאילו את ה-30 הכי טובים לריג'נלס, כאילו בדירוג? בתוך אירופה, כן. אז לוקחים את הטאפ 30, בתוך אפריקה לוקחים את הטאפ 10, לא משווים בין אירופה לאפריקה. אוקיי. פשוט בתוך, זה מה שהוא נתן, הוא עשה כזה allotment, לכל ריג'ן יש את המספר שלה לפי כמות המשתתפים. אז יש עדיין את החבר'ה של אסיה שעכשיו מתחרים עם אוסטרליה. אוקיי. ואז יש את ארצות הברית. כן. והוא קרא לזה שמות אחרים, אז נגיד אנחנו המרידיאן ריג'ן, ככה זה אירופה ואפריקה ביחד. ואז משם אפשר להמשיך לגיימס. כל זה נכון עד לגיל 35. מי שגיל 35 ומעלה, אז הוא במאסטרס, ושם זה קצת אחרת, אז יש את האופן, ועד שנה שעברה זה היה ה-200 המובילות בקטגוריית גיל, כאילו, 200 מובילים, מזמינים אותם לשלב הבא, ששם זה לא ריג'ינל, אלא זה שוב פעם סוג של אופן כזה, שזה 3 אימונים לפי דעתי, שגם צריך לעשות אותם ולצלם אותם, ואז אתה שולח את התוצאה, ומתוך האנשים האלה, הטאפ 20 בעולם מקבלים הזמנה לגיימס. כאילו מדרגים על הריג'ינלס. זה עוד שלב. הריג'ינלס במקום שזה יהיה פיזית תחרות, עושים עוד 3 אימונים, ששם גם אתה צריך, נגיד שנה שעברה היה, אחד האימונים היה אחד RM deadlift, והיה עוד איזשהו אימון עם muscle ups וכל מיני דברים כאלה. ואז לוקחים את התוצאות, ואני לא בטוחה אם זה קשור גם, כאילו מחברים את זה גם לתוצאות שהיו לך באופן, או שלא. לא בטוחה לגבי החוקים, אבל אני רק יודעת שה-20 המובילים ממשיכים על הגיימס, וזה מה שקורה במאסטרס. חשוב להגיד גם שהאופן זה לא רק עניין תחרותי, זה גם בנוי לאנשים כמוני, חובבנים, והם רק רוצים להשתתף בשביל לקחת חלק בזה, ובעצם יש את הדרך האופטימטיבית לעשות את זה, שזה אימון שאנחנו קוראים לזה RX, או RX, כל אחד קורא לזה. ובעצם יש סקיילים שמישהו שהוא, נגיד אבי למשל, אבי קלצל המאמן של הבעלים של הוד השרון, אז לחדשים, גם אם הם נכנסים מאוד חזקים, הוא לא רוצה לשבור אותם, לא פיזית ולא נפשית, אז הוא אומר, אתם עושים סקייל, שזו גרסה יותר רכה, נקרא לזה, או לבצע את האימון, ואז הם יכולים גם לקחת חלק בזה, ואז בעצם כולם יכולים להשתתף באיזושהי דרך, יש אימון, ולאט לאט מורידים כל מיני שלבים, כדי שבעצם כולם יוכלו לקחת חלק. ממליץ.
אני חושבת שזה מה שמאוד יפה בקרוספיט. אני באתי גם מספורט תחרותי, מכדורעף, אבל כאילו כל תחרויות אחרת, יש את המקצוענים, את הפרופשיונל, ויש אותך שכאילו אין שום קשר לזה. כן. אז בקרוספיט, אפילו אם אתה חובבן, אז עדיין אתה קרוב מאוד, אתה יכול להשוות את עצמך, כאילו זה מרגיש שאתה כאילו עדיין בליגה, למי שאוהב תחרויות כזה. אתה עדיין חלק במסיבה הזאת. בדיוק, כאילו זה קרוב, זה נגיש, זה אנשים רגילים, אתה לא מרגיש שהם חיות, הם מטורפים שלא זה, אבל אתה יכול להשוות את עצמך אליהם, אתם עושים את אותו דבר. אני בדיוק, אנחנו עכשיו יושבים כמה ימים, ממש כמה ימים, אנחנו יושבים פה ביום שבת, ופרסמו כבר את ה-17-1, שזה אומר האימון הראשון של אופן של שנת 2017, ושפרסמו את זה, מפרסמים את זה ביום חמישי בארצות הברית בלילה, והצער הזה זה 3 בבוקר, ואתה קם בבוקר לראות מה האימון, או שאתה נשאר לראות את האנאונסמנט, עושים איזה סיפור גדול, ואני זוכר שגם שנה שעברה וגם השנה, כל מה שעניין אותי זה לעשות את זה בצורה אולטימטיבית של RX, והשנה שקם לי, כאילו, היה הרבה חששות, הולך לישון ביום חמישי בלילה, אתה לא יודע מה הוא מכין לך, באדם עם המוח הרשע הזה, ואתה קם בבוקר, וזה אימון שאני יכול לעשות אותו RX, ואתה, וואו, כאילו, אמרתי, חברה טובה שלי התחילה להסתמס איתי, לא נגיד חברה שלי, כי יש לי שעה, וכזה, אוקיי, מה קורה פה? התחילה להסתמס לי כבר באיזה 6 בבוקר, אני כבר קמתי ב5 לראות מה העניינים, והיא כותבת לי, אוף, וזה כבד, וזה באמת, תקשיבי, אפשר לעשות הריסות, אתם יכולים לעשות חזר 1, 2, 3, לא משנה, זה כמו כרטיס למסיבה, כאילו, יש את כל זה אימון מאוד נגיש יחסית לכולם, כאילו, זה אימון שכמעט כולם יכולים לעשות, וגם אצלנו בבוקס אתמול היה מדהים, כי נשארתי לעזור בבוקר, אנחנו עשינו אחר הצהריים, ואני אימנתי בבוקר, ואז נשארתי כל היום פשוט לעזור לאנשים, וזה ממש כיף, זה גם מכניס מוטיבציה, כי כולם חמודים ממש, יש לנו קבוצה מאוד גדולה של חבר'ה, שזה נקרא מתקדמים, שהם כן עובדים לפי תוכנית שירון כותב, והם מאוד משקיעים, והם גם רוצים להתחרות, וכאילו המטרה שלהם זה RFA לחלקם, לחלקם זה ה-Open, אבל הם כאילו רמה אחת מעל אימוני קבוצה, חלק ממש כבר מתחרים ממש, ויש לנו קבוצה גדולה של חבר'ה, יש שם איזה 40 חבר'ה שעושים את האופן. כן, ולפניהם אז היה גם את החבר'ה שעושים את אימוני קבוצה שרוצים גם לעשות את האופן, אז זה האופן ראשון לחלק, וממש כולם היו חמודים ממש ועשו עבודה מאוד מאוד יפה. גם בנות שהיה להם קשה עם הדומבל ועדיין הצליחו לעשות הרבה באימון, היה מאוד יפה לראות את זה. רגע, אז נחזור. אז היית אחרי האופר צ'אלנג' שכאילו... כן, זה בעצה ממש. ואז את מגיעה ל-14-1, רואה דאבל אנדרס. כן, מה קורה אז אני יודעת שדאבל אנדרס זה לא רק לי, זה משהו שלכולם... יש הרבה אנשים שנתקעים עם זה. יש כאלה שמוצלחים שלוקחים את החבל פעם ראשונה. כן, זה לא אני. אבל תמר בר ויורן ממש עזרו לי באימון הזה. תמר עשה את האימון הזה ממש ממש טוב, אני חושבת שהיא קיבלה את התוצאה הכי טובה בארץ. לא זוכרת, מקום ראשון או שני. ואז הם עזרו לי עם האימון, וכאילו ספרו לי חזרות, ובסוף הצלחתי לעבור את האימון איכשהו, ולא הייתה לי תוצאה כזאת טובה, אבל לא הכי נוראית שיכול להיות, כאילו היה בסדר. ואז בשאר האימונים הצלחתי לעשות הרבה יותר טוב, ואז בסוף סיימתי את האופן הזה במקום ראשון. וגם הצלחתי להגיע כאינדיבידואל לריג'ינלס, כאילו מהתוצאות האלה של האופן, שגם היום שאני מסתכלת על זה, זה באמת כאילו היה מצחיק ממש, כי כאילו לא הייתי ברמה של ריג'ינלס בכלל, אבל אז זה היה לפני שחיברו את הריג'ינלס והיה הרבה יותר קל להתקבל. אז היינו באסיה. היינו אז באסיה, וגם נתנו ל-45 אנשים להתקדם הלאה, והייתי איזה 43, משהו כזה. וכאילו, היה את האופציה שאני אמשיך כאינדיבידואל, או שאני אוותר על זה ושניסע כקבוצה. אז כאילו לא חשבתי על זה בכלל, כמובן שניסע כקבוצה. מה זה אומר? אני פשוט לא יודעת. אז יש לך, את יכולה להירשם כקבוצה, כאילו כולכם נגיד מתחרים עכשיו תחת הוד השרון, או אצלנו כולם מתחרים תחת TLV,
ואז חוץ מזה אפשר להירשם גם לטים TRV, שזה הקבוצה של TRV, ומשם כל אימון, התוצאות של השלוש גברים הכי טובים ושל השלוש בנות הכי טובות, זה משתכלל לתוצאה קבוצתית לאימון הזה. וזה נותן, כל התוצאות האלה מתחברים ביחד, ואז בסוף יש דירוג קבוצתי גם. אוקיי. ואתה לא יכול לנסוע גם כאינדיבידואל וגם כחלק מהקבוצה. אז אם אתה מחליט, אם אני בתור אינדיבידואל מחליטה שאני הולכת להתחרות, אז כל התוצאות שתרמתי לקבוצה מוציאים אותן. אז זה לא נחשב יותר, ואז מן הסתם, אם יש לך אינדיבידואל שהוא מאוד חזק, אם אתה מוציא אותו מהקבוצה, אז הדירוג קבוצתי יורד. זה בעצם שם את ירון בנקודה מאוד קשה, כי הוא יודע מה זה ה-Regionals, הוא יודע איזה סוג של תחרות זאת, ויכול להיות שאם יהיו לו נגיד יש מקום לשלוש בנות, כן. אז נגיד יש לי, אני שם את עצמי נגיד במקום של ירון, אז יש לי נגיד 3 בנות, אבל אני צריך שאחת תהיה כזאת שתיכולה להרים בטח, כאילו שהיא יותר טובה נגיד ברמות, ואחת שתהיה יותר טובה באינדורנס, אבל נגיד אם יש לי 2 שהן ממש טובות באינדורנס, אולי אני תלוקח רק אחת, או כאילו צריך איזשהו חלק כזה. הבנייה של הקבוצה ל-Regionals זה תמיד משהו מסובך ולא פשוט, אבל היום גם ה-Regionals משתנים. ב-Regionals הראשון שלנו, היית יכול להגיע נגיד עם בת אחת ששולטת בהכל, ושתי בנות יותר חלשות, ועדיין להצליח. שנה שעברה הוא כבר שינה לגמרי את החוקים, וגם היה מהומה ענקית בגלל שהוא עשה minimum work requirement, שזה משהו חדש שלא היה אף פעם, שזה אומר שכל בן אדם בקבוצה חייב לסיים לפחות כמות מסוימת של חזרות, כדי להמשיך הלאה בתחרות בכלל. ועד אז לא היה את המצב הזה, היה את המצב שנגיד אפילו אם הוא היה רושם אימון, נגיד סתם muscle-ups, ואף אחד לא מצליחה לעשות muscle-ups, אז אתה מורידים לך ניקוד, אבל אתה ממשיך הלאה את כל 3 ימים של התחרות. ואז הוא שם אימון יחסית מאוד עם הרבה skills, כאימון ראשון, ושם שם minimum work requirement, ואז אמר שכאילו מי שלא עושה את האימון הזה לא מצליח. עכשיו אנחנו לא עמדנו בקריטריונים של minimum work requirement, ואמרנו כאילו אין מצב, אנחנו לא ניסע בשביל 2 דקות של אימון וזה, ואז היו עוד הרבה קבוצות כנראה במצב הזה, אז הוא הוריד את זה, והשאיר רק minimum work requirements ביומיים הבאים, ששם כן עמדנו. בסטנדרטים שהוא ביקש, אבל הרמה ב-Regionals הייתה הרבה יותר גבוהה השנה. נגיד המשקלים התחילו בסנאץ' לאדר עם 61 קילו, שזה היה אותו דבר כמו ה-individual. תמיד הקבוצה היה רמה יותר נמוכה יחסית, ושנה שעברה זה היה אותם דברים, אותם requirements, bar muscle up, ring muscle up, strict handstand push-ups, כל הדברים. וכולם בקבוצה צריכים להיות מסוגלים לעשות את זה. עכשיו חשוב כאילו נראה לי להגיד שאנשים אומרים, אז היינו באסיה, אז היינו מצליחים, כי כמו שבכדורגל היינו מתחרים נגד כל מיני נבחרות שחלקם היו מגיעות בלי נעליים או כל מיני סיפורים כאלה, אז כשאתה מתחרה בריג'ונל של אסיה, אז אתה יכול להתחרות נגד אנשים שהם לא אסייתים, שהם כאילו נגיד כמו חיילים אמריקאים שמוצבים באסיה, ואז הם לא פריירים בכלל, כאילו זה לא איזה סיני קטן כזה שאתה חושב שהוא... לא, תראו, הריג'ונל באסיה היה הרבה מאוד אמריקאים, וכמעט כולם היו לא אסייתים, אבל כן יש שם הרבה בוקסים גם, אבל הטאפ קומפטיטורס, גם אנשים לא מתוקצמים, הם הבינו שיש את ה-Asia region, אז מי שהיה בדיוק על התפר בארצות הברית נגיד היה, לא באמת, היה עובר לאסיה, גם עכשיו עוברים לאפריקה הרבה, וגם הבוקסים שם לוקחים אנשים שיהיו מאמנים שלהם ויעבדו שם, ממש משלמים כסף. כאילו זה קצת... כן ולא, אבל תראי, להיות ברמה של הקרוספיט, להגיע לגיימס, אז זה עבודה משרה מלאה, זה הדבר היחיד שאתה עושה, אתה צריך להתאמן שעות מטורפות, כל החיים שלך סביב זה, לאכול לזה, גם חצי מתאספים נגיד, וכל החיים שלך הם סביב זה. אז אנשים מבינים את זה, ומי שבאמת חשוב לו להגיע לגיימס, הוא יוצר קבוצה, כמו נגיד קרוספיט יאז, שהם בדובאי, אז שם, אין שם אף אחד שהוא מדובאי, כאילו, כולם מאירופה ומ... כן, הוא הלך לאמן שם, איך קוראים לו? יונס? יונס שם? כן. לא יודעת.
בפודקאסט הוא אמר שהוא הולך לאמן שם. כן, יש מתחרה גיימס פיני, יוני קוסקי, שהוא הוא אמר שבטל פעם נמאס לו מהקור, והוא הולך לאיזשהו מקום, אז הבוביים פשוט כאילו שמעו מתחרה גיימס, יאללה, קדימה. שנה שעברה מי שניצחה את כל האופן היא משם, והיא בטימס בכלל, כן, ג'יימי גרין, ויש שם מלא, כאילו כל הבנות של הקבוצה הזאת, של אליאס, הם היו נגיד מספר 1, 2, 3 באפריקה, בסוף האופן שנה שעברה, והם גם הכי חזקות בעולם גם. אז זה לא שאפריקה ריג'ן זה כזה קל, אבל היה הרבה יותר קל להתקבל מקודם, פשוט בגלל שכמות האנשים שנתנו להם לעלות הייתה הרבה יותר גדולה. אז עכשיו, היום יש לנו רק 10 מקומות, או 10 מקומות, ולפני היה 45 מקומות, וגם לא כולם עשו אקספט, אז לפעמים אפילו מספר 48 היה מצליח לעלות. אז פשוט היום הרמה שאתה צריך כדי להגיע לריג'נלס זה בכלל סיפור אחר. כן. וזה מאוד שונה מלפני שנתיים אפילו. כן. זה לי כאילו, זה גורם יותר להעריך את הצדדים שעושים בדיוק כיוון ההפוך. כי יש סאה סיגמנטודה, שהיא התחלתה באירופה, לא הרבה יודעים את זה, השנה היא הודיעה שהיא הולכת, היא עברה לצד המערבי של ארצות הברית, שזה הצד להתחרות בריג'נלס של קליפורניה, שהם הכי תחרותי שיש, כי זה הכי קשה. גם אירופה זה לא איזה פיס אוף קייק, שנה שעברה זה היה כל הדוטריות, כאילו השמות שלנו, קטרין, דיוויד's daughter, סיגמנ's daughter, Helga's daughter, Helga's daughter, Thor's daughter, וכולם מתחרות אחת נגד השנייה, כאילו הגמר זה אני, זה סרה, זה קטרין, זה כולם, וסמנתה בריגס, כולם שם, היה כאילו כמה פוטו פינישס שהם... תכל'ס גם, נכון, כי יש 5 מקומות, ואז 4 מהם מתחרות גיימס קבועות, אז כאילו, מידע אחת ופה. הם אלופות הגיימס, כאילו, זה לא מספר 1 ו3, כאילו של הגיימס, אז יש לך שם, אז זה לא, זה ממש, זה ממש... כן. ואוקיי, אז בעצם נסעת לריג'נלס, ואז... אז נסענו כקבוצה, זה היה אני ותמר בר ורייצ'ל הייז, שעכשיו היא בנבחרת ישראל בהרמת משקולות, היא יצאה מהקרוספיט, ואבי יונה ודוד מצרי ויגאל זיידמן. ואיך הייתה חוויה בשבילך? זה בעצם תחרות ראשונה כזה? תחרות ראשונה בינלאומית, אז כאילו אתה קצת כזה וואו. אבל זה היה באסיה, אז לא היו שם את החבר'ה הגדולים, זה לא כמו עכשיו שאנחנו נוסעים לאירופה, וזה באמת וואו. אבל זה כאילו, זה מקום יחסית קטן, ויחסית לאירופה זה הרבה יותר קטן. גם הפסיליטיז לא היו ברמה הכי גבוהה כמו באירופה, אבל היה ממש כיף. היה חוויה מאוד מעניינת, כולנו למדנו, כולנו היינו בלי שום ניסיון, אז היה לנו המון טעויות של חוסר ניסיון פשוט. ובסך הכל היה בסדר. והיה לנו טוב באימונים של הווייטליפטינג, עשינו תוצאות ממש שורות, היה עוד כמה אימונים שהיה בסדר, וזה היה חוויה כיפית. אז אתם הייתם הקבוצה הראשונה מישראל שהגיעה? מעניין הסתכלו עלינו כמו הסרט הזה? שהחמנו את הגמלים בצד? לא, כן, זה כאילו ג'מייקה מתחת לאפס. הם באו לצלם, היה איזה צלם שהיה תקוע עלינו כל התחרות שממש התלהב, כי הגענו אנחנו וישראל שמלי, רם דובר וזוהר ליפקין הגיעו כאינדיבידואלס. אז היינו משלחת גדולה, והם באו עם רון כפרי, רון כאילו אימן את זוהר, ואז הגענו קבוצה גדולה והיה ממש כיף, כאילו, והם עשו מדהים, זוהר עשה תוצאה ממש יפה באינדיבידואלס, שביעי לפי דעתי, שביעי. וואו, לא יודע. כן, עשה ממש... כאילו זה כמעט גיימס. כן. ממש יפה. וגם ישראל ורם כבר היו מנוסים, זה היה כבר הריג'נלס השלישי שלהם נראה לי, ואז הם גם כולם מכירים אותם, אבל היה נחמד, היה כיף. למה היה זה עם השפם? אני לא זוכרת, הוא מחליף כל הזמן, לפעמים יש לשפם, לפעמים לא. ככה
מיכל הבת זוג שלי, שאנחנו הולכים לתחרויות, אז היא ראתה אותו באפילט ב-2000, לא זוכר. הם גידלו, לא, שנה שעברה הם כולם גידלו שפה מיוחדת לתחרויות. לא, זה אומרת, השחקן, אני אומר, תסתכלי, זה אומרת לי, הנה הוא, וכאילו, ואז היא רואה אותו, נגיד, היא ראתה אותו באפילט עם השפם, ואז היא ראתה אותו ב-RFA, שזה התחרות, כאילו, אליפות קרוס, אליפות ישראל גופני. לכושר גופני, כן. אליפות ישראל בקרוספיט, ואז היא כזה, הנה השחקן פורנו, איך הולך לו? ואני כזה, תשמעי, הולך לזה, ואז אני הולך לדובר טוב. דובר? דיברנו עליו אתמול, מהפורנו, עם השפם, כן, הוא מנצח, אז אני כזה סבבה. עכשיו הוא יחשוב יותר על השפם הזה נראה לי. נראה לי עכשיו הוא יוריד. זה רמז סתם, לא? רגע, ואז אוקיי, אז אתם חוזרים מהתחרות, ואחרי כמה זמן בעצם הייתה לך את הפציעה? אז חזרנו מהתחרות, ומה שנכנסנו באטרף לאימונים, יורן כתב לי תוכנית אימונים חדשה, הכל היה להתחזק, כי ראינו מה זה באמת אנשים שעושים קרוספיט אמיתי. ואז ממש איזה חודשיים נראה לי אחרי שחזרנו, התחילו לי כאבים, וזה לא שהיה איזה משהו בום, זה היה פשוט התחילו לי כאבים באזור הגלוץ, כאילו כאן. ובכלל זה לא היה בגב, זה היה ממש כאילו בטוסיק, אז הלכתי לכמה אורתופדים וכולם אמרו לי שיש לי piriformis syndrome, שזה משהו כאילו לא כזה ביג דיל, שזה שריר. אז המשכתי להתאמן, ואז היה לנו affiliate cup, ובשנה הזאת זה היה affiliate cup ממש כבד, הכל היה כבד, היה עם atlas stones ו-synchronized deadlifts וכל מיני דברים כאלה, ובסוף התחרות הזאת, אני זוכרת שעמדנו בצד, וממש פשוט כאב לי לעמוד, בכלל כל הרגל הייתה רדומה, וזה היה, ידעתי שמשהו לא בסדר. זה היה כאילו ב-2015. אבל האפילייט קאפ עדיין היה 14 לפני, זה היה תחילת השנה, זה היה אוקטובר 2014. ואמרתי לירון באותו ערב אחרי התחרות, אמרתי לו כאילו ממש כואב לי, ומצאתי איזשהו מטפל שהסכים לטפל בי ביום שבת, כי האפילייט קאפ היה בשישי, והלכתי אליה והיא נגעה בי וזה פשוט הכל כאב. ואז עשיתי CT וראו שבעצם יש לי שם, יש לי ב-L4 ו-L5, יש לי חוליה שהיא ממש שמורה, כאילו, אבל כנראה שזה משהו ישן, מילדות. זה נקרא ספונדולוליסטזיס וספונדולוליזיס, אז החוליות אמורות לשבת אחת על השנייה, אבל בעצם יש לי מצב שאין פה החיבור הגרמי, לא קיים אצלי. אז יש מין, החוליות מחוברות ככה, כאילו יש להם מין זנב כזה, שמחזיק אותם במקום, ואין לי את הזנב הזה, כאילו לא קיים. אז כאילו הם גם ככה משוחררות, ואז חוליה אחת זזה קדימה, וגם הפצטים שיוצאים מהצדדים הם פשוט שמורים, כאילו נשמרו. אז פשוט קרה לאט לאט? אז אני לא יודעת, עכשיו, ועל זה יש פריצת דיסק, בגלל שהחוליות בורא שם, אז הדיסק ששם כאילו יצא החוצה והלך לצד שמאל, ובעצם הפריצת דיסק זה מה שגרם לי לכל הבעיות, החוליות האלה זה משהו מבני שכנראה לפי מה שהמומחים אמרו, כאילו זה משהו ישן אז הם כל השנים האלה שעשית ספורט? כן, לא הפריע לי, אף פעם לא היה לי שום כאב גב והייתי תחרותית באמת מגיל איזה 4, אני מתחרה בג'ימנסטיקס ובחתירה, שזה כאילו הסוגי ענפי ספורט הכי גרועים לספונדולוליסטזיס, והרמת משקולות. זה כאילו, זה מה שעשיתי. צ'ק, אז עשיתי את כולם, ולא היה לי שום בעיה, באמת, עד קרוספיט, גם בכלל לא היה לי פציעות כמעט כל השנים האלה, בחתירה לא היה לי כלום. וככה מודיעים לך, כאילו, כמה ימים לקח בעצם שאתם כאבים עד שעושים לך את ה-CT, עד שיש לך את התשובות? לא, הייתי חודשים עם כאבים בגלל שאמרו לי שזה רק piriformis syndrome, ואז המשכתי להתאמן, וזה לאט לאט החמיר, וגם הכאב כל הזמן זז, כאילו זה היה ממש מוזר, היה לי כאב פה, ואז היה לי כאב פה, בהיפ פלקסטרס, וכל הזמן הכאב זז, ולא יכולתי להסביר מה זה בדיוק. ואז זה נהיה ממש גרוע, ואז התחילו לי, כאילו כל הרגל הייתה רדומה לגמרי, גם הכף רגל, ולא יכולתי, בבית חולים יש קטע בלימודים שאתה עומד ליד מיטת החולה, והרופא שאתה איתו יש לו נטייה לדבר המון.
ולשאול מלא שאלות, ויש מצב שלפעמים שעה אתה עומד ליד מיטת החולה, ופעמיים קרה לי בבית חולים שפשוט התעלפתי, כאילו מרוב כאבים. כן, כי אנחנו עמדנו, וכבר לעמוד בלי לזוז זה היה הכי גרוע. ואז אמרתי לידיד שלי בלימודים, כאילו, מנה שאני לא מרגישה טוב, ואז הוא אמר שפשוט נפלתי. החולה כזה, אולי תטפלו בה. זה היה כזה פדיחה, וכל האחיות ישר, כאילו, מה זה עוד סטודנטית עליך? אמרתי, לא, זה לא בגלל ש... זה לא קשור. זה סתם כואב לי. זה כן, בטח. וואו. זה קרה פעמיים. כן, קרה לי פעמיים שהרגשתי ממש רע. ואז את עושה את הסיטי ואומרים לך את התוצאות, ומה את מרגישה ברגע הזה שאומרים לך? אז זה קרה נורא מצחיק בגלל שעשו לי סיטי, והבאתי אותו ביום אחרי, את הסיטי לפני שהיה לי את התוצאות מהסוטה, כאילו עשיתי את הפענוח, כן. אז הבאתי את זה לישיבת רנטגן של פנימית, שהייתי בסבב באותו זמן, והמנהל המחלקה, אמרתי לו שיש לי כאב, הוא גם, הפעם השנייה היה שהיינו בסיבוב איתו, והוא ראה שאני כאילו נהיית לבנה ליד הקיר, ואז הוא לקח אותי לשיחה, שאל אותי אם אני בסדר, כאילו עכשיו אולי את בהיריון, מה קורה? אז אמרתי לו, לא, יש לי כאבי גב. ומסתבר שגם לא היה כאבי גב, אז הוא כזה, כאילו, ריחם עליי קצת, אז אמרתי לו שיש לי את ה-CT, אז הוא אמר, תביאי לישיבת רנטגן, נשים את זה שם, לא נגיד שזה שלך, והמפענחת של ה-CT תגיד מה זה. אז זה היה... כי זה לא בעדינות, זה לא... כן, וגם לא נראה לי שזה חוקי, אז אני לא יודעת. קיצור, אז הוא נתן את ה-CT ואת הדסק, והיא מתחילה לראות את זה, והיא אומרת, וואו, איזה שינויים ניווניים, ומה זה, זה עמוד שדרה, זה נראה כאילו אצל מישהי בת 80, ואני כאילו... ופה זה שבור, וזה זז, ופה זה, וכל הבלטים האלה, כאילו, העמוד שדרה שלי לא... וכשאת שומעת את זה, מה את חושבת? איך זה יכול להיות? כאילו, אני מתפקדת בסדר נו, כאילו סבבה, יש לי עכשיו כאבים וזה, אבל כל החיים עשיתי את כל הדברים האלה, והמצב בבסיס של העמוד שדרה הוא היה ככה, כנראה כבר הרבה שנים. ואז אני חשבתי לעצמי שדווקא לפעמים שעושים את ה-CT ו-MRI וכל הדברים האלה, ואתה מגלה כל מיני דברים, אז דווקא אז זה גורם לך להיות חולה, כי כאילו, עד שלא ידעתי, אף פעם לא חשבתי שיש לי איזושהי בעיה עם העמוד שדרה, ואז פתאום גיליתי, וממש התחלתי לפחד, כאילו היה לי איזושהי תקופה שכל דבר אמרתי, אומייגאד, ומה אם כאילו זה יהיה ככה וככה, ולעולם אני לא אוכל לעשות כלום, גם הלכתי לאיזה ייעוץ אצל נוירוכירורג, כי בהתחלה ממש הכאבים היו ממש נוראים, וגם כשיש לך כאב, אתה לא יודע אם זה הולך לעבור, או לעצור, או להשתפר, אתה כל היום תקוע בתוך הכאב, וזה משהו שפשוט מחרפן, כי אין רגע שאין כאב, אתה כל הזמן בתוך הכאב הזה, ואז אז הלכתי לייעוץ אצל נוירוכירורג, והוא אמר לי, את לא תוכלי לרוץ יותר, את לא תוכלי לשחות יותר, את לא תוכלי ללכת יותר, את לא תוכלי לעשות כלום יותר, צריך לעשות ניתוח מאוד אגרסיבי שנקרא פיוז'ן, ששמים את החוליות ומחברים ביניהם עם פלטות ומתכת, וזה איזה חצי שנה, סיפור עם החלמה והכל, ואחר כך כן הייתי אמורה להצליח ללכת? ואז הוא אמר, זה תלוי, יש אנשים שעדיין יש להם כאבים, אבל יש אנשים שחוזרים לפעילות מלאה, וזה מאוד תלוי, ואני בבסיס ממש לא רציתי התערבות כירורגית, כאילו אמרתי, אני לא, הרגיש לי לא נכון אצלי, יש מצבים שצריך ניתוח, ואני חושבת שזה הפתרון הנכון, אבל אצלי אישית פשוט הרגיש לי לא נכון שיכנסו לשם משהו, הרגשתי כאילו אני יכולה לעבוד על זה לבד ולנסות לשקם את עצמי. וזה מה שעשיתי, וכמובן שממש לא לבד, כאילו יורון נוף זה הבן אדם העיקרי בחיים שממש שיגעתי לו את החיים והוא הציל אותי, וביחד זה היה הרבה ניסוי וטעייה, מה לעשות ואיך לעשות, וכתבנו מיליון תוכניות אימונים ושינינו, וצוות שלם של מטפלים, באמת גם של פיזיותרפיה ודיקור ועיסוי, וניסיתי כל מיני דברים כדי לראות כאילו מה יעבוד. וגם המון סבלנות, פשוט באמת סבלנות. זה התחיל, בהתחלה לא יכולתי לרוץ, ממש גם ללכת, הכל היה כואב, אז התחלתי ממש, נגיד יצאתי החוצה למסלול באצטדיון, והייתי רצה נגיד איזה 10 צעדים, הולכת כמה צעדים, רצה, והרגל הייתה נרדמת, ועד שהייתי מגיעה למצב שאני לא יכולה, הכאב היה יותר מדי, ואז הייתי חוזרת חזרה. ואז לאט לאט המשכתי ופתאום הצלחתי לעשות 400 שלם,
ואז זה הפך ל-800, ואז לאט לאט כאילו כל הזמן היה... אבל כשאת שם, את כל הזמן רק חושבת על המטרה. מה כאילו החזיק אותך לא להגיד, די, זה כואב? תראי, היו ימים שאמרתי מה אני עושה, מה אני צריכה? כאילו, לא. אוקיי. אני חייבת להתאמן. אז אמרתי, אני חייבת להמשיך בגלל שאני חייבת למצוא דרך להתאמן בשביל המוח שלי. אז הכאב יהיה שם, ואני לא יכולה לא להתאמן עכשיו חודשים עד שהכאב ייעלם. אז המטרה בהתחלה, לא ידעתי אם אני יכולה לחזור להתחרות או לעשות שום דבר. המטרה בהתחלה היה פשוט למצוא איך להמשיך ביום יום בשגרה שלא לצאת מכושר כדי עדיין להיות מסוגלת להתאמן. אז גם ממש בהתחלה לא יכולתי כמעט לעשות כלום. לקחתי את האופניים, הייתי עושה סיבובים עם האופניים בראש ציפור וחוזרת לבוקס. המצאתי לעצמי כל מיני כאילו מתכונים עם כמה תרגילים שכן יכולתי לעשות, שזה היה באמת, הכל היה מאוד מאוד מינימלי, וגם עם יורון כאילו היינו עובדים ביחד וניסינו כל הזמן קצת לדחוף את וכל זה עם הלימודים? כן, הכל. אוקיי. אבל זה היה תקופה מאוד קשה, כאילו גם פיזית אתה כאילו התחיל לנשור לי השיער וכל מיני דברים כאלה, ואז פשוט עשיתי בדיקת דם והיה לי גלוקוז גבוה פתאום, ואז כאילו קראתי על זה וזה הכל בגלל שהרמות סטרס של הסוכר, של הכאב, ואז זה מעלה קורטיזול, ואז הסוכר כאילו יש בעיה באיזון של הסוכר לפעמים, והבנתי שזה ממש, זה כאילו... עם משהו זה נתן לי הבנה הרבה יותר לכל המטופלים שיש להם כאב, זה ממש משהו שהוא עוטף אותך במין דבר כזה שאתה, it's like all encompassing, וזה משנה הכל, אז גם ניסיתי מאוד מאוד להקפיד על תזונה באותה תקופה, כי כאילו ברור שלא היה לי סוכר גבוה, אבל הוצאתי קפאין והוצאתי הכל ורק אוכל נקי הכל, כאילו לאט לאט זה השתפר. מה האימון הראשון שאת זוכרת שפתאום הרגשת? חזרתי. זה לא עובד, זה לא עבד. אוקיי, זה טוב לדעת. זה היה ממש תהליך וזה גם לא היה תהליך ככה. זה היה תהליך ככה, כי זה ככה זה גם עם פציעות, זה כאילו פתאום היה קצת משתפר, היה פחות כואב, ואז פתאום הייתי חוזרת והיה כואב לי יותר. ואז הייתי חושבת, אולי כאילו עשיתי משהו לא בסדר. אז אחרי שזה היה פתאום קצת הירידות האלה, אז עוד פעם את חוזרת טיפה צעדים, מה את עושה כדי, כי זה לאבד את הביטחון קצת כשיש את הירידות. וגם יורון יכול להעיד לזה, כי שיגעתי אותו כל הזמן. נגיד היינו כותבים איזושהי תוכנית חודשית, ובתוך כל שבוע מנסים להכניס דברים כדי שיהיה, כאילו הכי חשוב זה שיהיה קצת מטרות ולהרגיש כאילו אתה כן מצליח להגיע למטרות האלה, לא משנה מה הם, אבל רק לבנות איזשהו משהו שתרגיש שאתה בכל זאת עושה משהו. כן. והיינו צריכים הרבה פעמים לשנות את המשקלים, נגיד היינו מציבים לעצמנו משקלי מטרה, אז כן, כאילו המשכתי, בשלב מסוים הכנסתי דדליפט בחזרה וסקווטים, רק כשהוא שמר עליי ודברים כאלה, אבל זה היה קשה, ולפעמים זה היה יותר מדי, ואז היינו צריכים להוריד את המשקל ולשנות דברים. וזה פשוט היה להמשיך כל הזמן לעבוד, ולאט לאט פשוט, זה כאב עצבי, אז לאט לאט זה נחלש, ובסוף זה עובר, אבל אני באמת מאמינה, אני גם אומרת למטופלים שאני עובדת איתם, היום זה, אם לא זזים, זה לא יעבור, זה רק יחמיר, וגם האיבר, איפה שאתה כואב לך, הוא רק הולך ונהיה יותר רגיש, ככל שאם אתה לא עושה כלום, אם מפעילים אותו לא זורים דם, אז הכל שם תקוע, וכאילו, יש כל מיני מצבים, יש גם מחלות קיצון כאלה כמו CRPS, שזה Complex Regional Pain Syndrome, שזה אנשים שנגיד יש להם עברו איזשהו טראומה, נגיד ניתוח או משהו כזה, ואחר כך מתחילים לחוות כאבים ממש מטורפים באיבר, שהם מעבר למה שאמור להיות מבחינה פיזיולוגית. כאילו יכול להיות שהכל בסדר אצלם, אבל הם ממש חווים כאב כל הזמן, ואפילו האיבר משנה צבעים ומתנפח. זה כאילו הקיצון של כאב. אוקיי. אז... והאנשים האלה מפסיקים להשתמש באיבר, שממש לא יכולים, וזה מה שקורה, כאילו אם יש איזושהי פציעה, חייבים ישר להיכנס לתוך זה ולעבוד על זה, וכן להפעיל עד כמה שאפשר. הכי גרוע זה לא לעשות כלום, או לנוח חודשים, אי אפשר לצאת מזה אחר כך. אני שומע לפעמים כאילו, אנשים שאומרים, אתה לא רואה אותם בבוקס, ואתה נעלמים אחר כזה, ואז אתה רואה אותם, ואז הם פתאום כזה
כזה, שואלת מה, לא, היה לי איזה משהו, אז חשבתי פשוט להתאמן, ושמעתי, נגיד, סתם, אנשים. צריך מאוד להיזהר, כי יש פציעות שהן באמת מסוכנות, ואין מה לעשות, אי אפשר להפעיל את היד. נגיד יש איזשהו שבר אקוטי, או קריאה של גיד, או דברים כאלה, אז אי אפשר, אין מה לעשות. כאילו כמה שתרצה, יש איזושהי תקופה שאי אפשר... שצריך לתת למקום להסתדר. בדיוק, העצם צריכה להתאחות, או הגיד צריך להתאחה, או הוא לא באמת מתאחה, אבל כאילו צריך לתת לאזור להירגע קצת, או אם נגיד אחרי ניתוח, או דברים כאלה, אז כן יש איזושהי תקופה, נגיד, שחייבים לעשות את מה שהרופא אומר. אבל כמה שיותר מהר לחזור לפעילות, ותמיד יש את שער הגוף. כאילו הרבה פעמים יש איזושהי פציעה ואנשים שוכחים ששער הגוף שלהם בסדר גמור. אז אפשר למצוא המון דברים מאוד קריאטיב, לעשות משהו, כן. אז כאילו רוב הפציעות, אלא אם כן זה באמת איזה משהו עמוד שדרה מאוד מסובך או משהו כזה, אז אפשר איכשהו למצוא דרך לזוז אוקיי, ואז את מגיעה ל-2016. ואז כאילו לקראת סוף 2015 נסעתי עם הקבוצה ל-Regionals, אבל רק כאילו הסתכלתי. וואו, זה קשה. כן, היה ממש קשה, אבל כאילו הייתי כזה חצי עוזר מאמן. לא, כאילו זה היה מאוד קשה, כאילו לא יכולתי ללכת מאחורה, כאילו לא היה לי כרטיס להיכנס אחורה לאזור של החימום. זה משליט מהצד. כן, אבל היו שם עוד אנשים, גם דוד מצרין עשה איתנו באותה שנה, אז זה לא שהייתי שם לבד, אבל זה הרגישה כזה קצת מבאסת, כאילו אין מה לעשות, אבל מצד שני גם זה היה כיף כאילו לתמוך בכולם, וגידית נסעה באותה התחלה באותה שנה, וזה היה ממש כיף. והיינו כולם כל הבנות ביחד בדירה, וזה היה... אבל סליחה שאני קוטע אותך, את כבר חזרת בזה, אבל את תוך כדי היו, בטוח לא מבינים שאת כבר, כאילו אמרת, זה כבר לא יחזור, אני כבר לא אגיע לשם. ברור, לי ולירון היו מלא שיחות על מה יהיה, כאילו מה יהיה. והוא באמת עזר לי תמיד להתאפס, ואמר לי, תקשיבי, worst case scenario, את לא עושה קרוספיט יותר סבבה. אבל יש לך חתירה, ויש לך ריצה, ויש לך אופניים, ויש שחייה, ויש עוד מיליון דברים אחרים. הוא אמר, כאילו את תחרותית בנפש, את תמיד תמצאי משהו להתחרות בו, והוא צודק בזה, והוא אומר, תלוי באיזה רמה זה יהיה, ובסוף כאילו תצליחי לעשות משהו. וזה שאת לא תתחרי בקרוספיט לא אומר שאת צריכה לעזוב את הבוקס, או לעשות דברים אחרים. ויש לנו כל מיני חבר'ה שהם מגיעים מענפים אחרים, והם עושים קרוספיט, או כאילו באים אלינו לאימונים אישיים רק בשביל להתחזק, כי גם אנשים שעושים את אותה תנועה כל הזמן, אז יש להם שרירים מאוד חלשים. נגיד איירנמן או חבר'ה שרוכבים על אופניים או דברים כאלה, אז הם כל הזמן ככה, ואז פתאום כאילו הם באים לעמוד והם לא יכולים לעמוד ישר, אז כל מיני דברים כאלה. אז קרוספיט, כמו שאתה אמרת בהתחלה, בעיניי זה דרך חיים, זה לא, אוקיי, יש את כל הקולט של קרוספיט ויש את המתחרים וכל זה, אבל גם כאילו, לא יודעת, שאני אהיה מאוד מאוד מבוגרת, ואולי לא אתחרה יותר במאסטרס, אז עדיין אני רוצה לעשות אימון, וקרוספיט זה כאילו פשוט להיות בכושר, זה נהיה ממותג והכל, אבל הבסיס מאחורי זה לעשות תנועות שמשלבות את כל הגוף, להשתמש בכל מה שיש, להיות בחוץ, להיות בפנים, לעשות הכל. ובעצם אם מסתכלים על התחרויות, אז נוגעים בהכל. יש שחייה, יש אופניים, יש ריצה, עשו שם הכל. היה אפילו שנה אחת שזרקו בייסבול. באמת? כן, היה ממש מזמן. כדור בייסבול למרחק. וואו, איך מתחילים להתאמן בזה בבוקס? לא, זה היה מזמן, זה לא יעשו דברים כאלה. זה היה כאילו ממש בהתחלה של קרוספיט. אבל זה מגניב. כן, זה כאילו... השלכת אנשים. או עושים להם hurdles, כאילו, בגיימס. משופות. משופות? וואו. כן, כאילו כל מיני דברים. זה כיף. אז זה באמת, זה פשוט, וגם אני חושבת שאני מדברת גם עם, אני חושבת תמיד מהפן הרפואי, וזה מה שאני רוצה להתעסק איתו גם, זה אנשים אומרים לי, אבל אני שונא ספורט. ואני אומרת לזה, כאילו, איך אפשר לשנוא ספורט? יש כל כך הרבה דברים שאפשר לעשות, אבל אנשים אומרים ספורט, הם חושבים חדר כושר, ללכת על הליכון. כאילו, גם אני שונאת את זה, אני לא שונאת את זה, זה נורא, איך אפשר לרוץ על הליכון? אז כאילו הרעיון הזה שנראה לי אולי בארצות הברית, בגלל שיש כל כך הרבה אופציות, ואתה גדל עם המון אפשרויות של להיות פעיל,
אז זה יותר קל לחשוב על זה ככה, וגם בישראל לאט לאט זה נכנס יותר, אבל כל דבר שאתה עושה זה ספורט, לצאת לטייל, לשחק עם הילדים בגלל משחקים, אתה משחק איתם שעה, אתה כאילו מת, אז יש המון אופציות, וזה מה שבעיניי יפה באמת. פשוט להבין שזה דרך חיים, ופשוט למצוא איך אתה משלב ומה משלב. עשינו חימום מסביב לבוקס, ואנחנו עושים את זה באזור תעשייה עם מוסכים. כמו איך בבוקס ואחר, אז עשינו את זה לפני, ממש אתמול, לפני ה-17-1, אסתר תופסת אותי, בואו נעשה סיבוב ריצה. יאללה, סבבה, בואו נוריד קצת את הדופק לפני שמתחילים. ואנחנו עושים סיבוב ריצה, והיא רצה עם גוזיה, רואים שהיא בכושר, אני לא יודע מה חשבו, והיה שם איזה מישהו, יוצא מהמוסך, איזה מישהו כזה עם כרס כזאת, מסתכל עלינו, הוא כזה צוחק כזה, זה אומר לי, איך אני מוריד את הבטן הזאת? עכשיו, מתוך כדי ריצה, אני אומר לו, 50 מטר, תן לי 50 מטר, ואני מראה לך איך אתה מוריד את זה, אבל אני לא טוב בריצה, ואני כזה, זה לא רק ריצה, כי אנשים חושבים, אם אני רץ 3 פעמים בשבוע, אז אני עושה ספורט ואני בכושר, חברים, תנועו, תזוזו, יש לנו דברים כאילו, חוץ מריצה. אתה יכול גם לסנוע ריצה ולעשות משהו אחר, העיקר שתעשה משהו. ואז רגע, אז אני חוזרת, ואז את היית בריג'נל של 2015, ואז מתי? ואז חזרנו חזרה, ובערך כשחזרנו מהריג'נל, אז חזרתי כזה לפול פאוור. וואו, אימונים רגילים כבר? כן, התחלתי, נראה, לא, משקולות אולימפיים לא החזרתי עד יותר מאוחר, רק חזרתי לעשות משקולות רק נראה לי באיזה אוקטובר או נובמבר של שנה שעברה. אוקיי, ממש לפני, כן, כבר לא היה הרבה זמן. כן, לא היה הרבה זמן. אבל חוץ מזה כאילו... ואין כאב? לא, ממש לא. אז הפציעה הזאת זה משהו שיהיה לי כל החיים. גם עכשיו יש לי כל השנה הזאת מאוד, אני מרגישה מאוד את הרגל, זה תמיד זה צד שמאל, אצלי הוא הרבה יותר חלש, אני מאז שנפצעתי מקפידה פעמיים בשבוע, אני עושה 1.5 שעה אימון שהוא רק מתמקד בכל החיזוקים של הגלודיוס, של הקוואדס, של הגב התחתון, של הקור, ממש מקפידה על זה, ויורון עובד איתי כמעט בכל האימונים האלה. וגם השנה גילינו עם גיל ליאור, גילינו איזה משהו ממש הזוי שבכלל לא ידענו שקיים. אז בריג'נל שנה שעברה היה שם מתחם כזה של פיזיותרפיסטים, והאחראי על הפיזיותרפיסטים הוא איזה בחור אחד שאני לא זוכרת את השם שלו, סליחה, אבל גיל נשאר שם, הוא לומד פיזיותרפיה, והוא עשה, אחר הצהריים אחד, הוא עשה שם, עבד איתנו, כאילו, והוא הכיר את הבחור הזה, והוא ראה אותו, הוא שמע אותו מדבר על זה שכשיש איזושהי פציעה, אז לפעמים צד אחד של המוח מפסיק לשלוח את הסיגנלים שצריך כדי להכתב את הצד הפצוע, בגלל שכל כך הרבה זמן הוא מקבל סיגנלים שכאילו השריר לא עובד כמו שצריך, אז יש מין דיכוי. אז הבחור הזה סיפר לי, גיל זה קצת, שהשנה שהתחלנו לעבוד ביחד כקבוצה, אז גיל שם לב, וגם ירון שמו לב שאני עושה דברים קצת עקומים, וכאילו מעדיפה את רגל ימין. נכון. ואז דיברנו וגם היו לי כאבים כל הזמן, אז דיברנו עם הפיזיותרפיסט הזה, והוא נתן לנו כמה תרגילים שהם כאילו לכאורה ממש מוזרים, אבל זה באמת עזר לי המון. שמה הבסיס של התרגילים? אז הבסיס הזה זה כאילו להעיר את הצד הדפוק במוח. אז מה שצריך לעשות זה דווקא לעבוד על הצד הבריא, אז נגיד אצלי צד שמאל כואב, אז התרגילים אני עושה על ימין, ואני עושה משהו אחד עם הרגל ומשהו אחר עם היד. ובגלל שאני עושה את הקורדינציה, אז זה כאילו גורם לצד שמאל של המוח להתעורר. כן, אז זה כאילו עובד. אני לא יודעת להסביר בדיוק מה קורה, אבל יש בדיקות של כאילו כוח, כמה אפשר לייצר, וזה היה מטורף. כאילו עשינו את זה לפני התרגיל ואחרי התרגיל, וזה ממש משנה. אז כאילו לדוגמה, אם מישהו רוצה לנסות, אז לעמוד על בוסו נגיד, ולזרוק כדור ביד, בזמן שאני עומדת על רגל אחת,
ולעשות את זה בין תרגילי כוח. אז נגיד אני עושה עבודה של single leg deadlift על שני הרגליים, ואז באמצע אני עומדת על הבוסו הזה, על הצד החזק, עושה את התרגילים, ואז חוזרת ל-single leg deadlift, וכאילו צריך לעשות את התרגילים האלה לאיזושהי תקופה. דבר אחר שאפשר לעשות, אבל זה קצת מסנבר, זה לסגור את העין ולקחת פנס, וכאילו לשים פנס בעין הבריאה, כאילו גם בצד ימין, כמה פעמים זה גם כאילו מעורר את התגובה של המוח. זה מעניין זה. ממש. וזה, כולם צחקו עליי, בבוס עדיין צוחקים עליי במשך כמה חודשים, כל הזמן עשיתי לשון, זה התרגילים המצומצמים שלי. אבל תראו, אבל זה באמת עזר, כאילו, אני מרגישה שזה עזר קצת לאזן אותי, אבל עדיין יש לי כל הזמן עניין עם הרגל, היא הרבה יותר חדשה, כל התרגילים נגיד פיסטולים, אפילו ה-backs over, backs jump over, הקטע שצריך כאילו לנחות נמוך וזה, אז אני לא, אין לי כוח מתפרץ, כאילו הרגל פה היא תפוקה קצת, היא חדשה, אבל כאילו אני יודעת שזה הבעיה, ומשקלים, כאילו front squat, back squat, קלינים, זה תרגילים שמאוד קשה לי, ומאוד קשה לי להתקדם במשקל, בגלל שנגיד אני יכולה לתפוס קלין מאוד כבד, אבל אני לא יכולה לקום עם זה. אז זה כבר לא עניין של טכניקה, כאילו אני יכולה גם להעמיס עוד משקל ועוד משקל ולתפוס, אבל אני מגיעה לנקודה הזאת שאני מרגישה שהרגל כבר לא מתפקדת, וזה משהו מאוד מתסכל, כי זה מחזיק אותי אחורה בטוח, כאילו ברמה, אני לא מצליחה, והרבה פעמים בתחרויות בגלל שכואב לי, אז אני צריכה לעשות power clean ולא squat clean נגיד. אבל זה המגבלות, כן. זה מה שיש, זה צריך, כל אחד צריך לדעת שזה המגבלות שיש לו. אני גם בת 39 וזה לא כמו ילדים בני 20 שלא צריכים להתאושש והכל. כאילו הגוף נותן לך את מה שהוא נותן וצריך גם לכבד את הגוף. אבל באמת, זה לא קל וזה מאוד מתסכל ויש בכי ויש כעס ובשביל זה גם תמיד צריך מאמן, כמו שאמרתי ירון מקבל הרבה תסכולים שלי ותמיד מחזיר אותי חזרה לעולם הזה. זה כזאת מילה יפה לכבד את הגוף, זה כאילו, אנחנו כאילו להשתמש בו, לקרוא אותו ולכבד זה מילה מאוד נכונה כי זה מאפשר את השיתוף פעולה. כן. וגם לפעמים זה קטע מנטלי, נגיד, זה שיש לך חבר'ה שאתה מתאמן איתם, זה ממש ממש עוזר. ואצלנו יש קבוצה מדהימה של אנשים, כאילו, אני מתאמנת עם חלק מהם כבר 3-4 שנים, וכיף לי לבוא לאימונים איתם, וזה ממש נחמד, וזה גם חשוב. זה עדיין פודקאסט, אז אהרון, אתה רוצה להגיד משהו? אתה רוצה להיכנס למשהו? לא. אתה רוצה להגיד שלום? בוא תיכנס רגע. זה הילד הכי חמוד בעולם. היי! בחדר. יש לי פה ילדים סופים בזה. קוראים לו אהרון, והוא גם עושה קרוספיט, נכון? באמת? כן. אתה עושה קרוספיט קידס? אנחנו עושים לא משהו מוגדר, אבל אנחנו באים לבוקס ומשחקים, נכון? וגם באים עם חברים. אני יודע משהו חדש. אתה רוצה להראות לנו? תראה לנו. אבל אני צריך מזרון. אתה צריך מזרון? למה תראה נינג'ה? Do you want to show Ninja Warrior? אבל יש לי גם גלגול נינג'ה. נכון, יש גלגול נינג'ה שאתה יודע לעשות. כן. לא, הוא עושה ככה אבל. אז אתה יודע מה, אני אצלם אותך. הסימן הזה פה. אז... נצא למערוך אחר כך. כן. אתה יודע מה? אחרי זה אתה נכנס איתנו במטרו. בסדר? אחר כך אמא עושה את זה. אני יודע מה זה. מה? מה זה גלגול נינג'ה? זה גלגול נינג'ה, אני יודע מה זה. בסדר, אולי הוא אחד החמודים בעולם. ניתן לו אותה ככה. שאלה קטנה. זה נכון שאולי אנחנו כבר הרבה בתוך העולם, אבל איך זה נראה יום ממוצע בחיים שלך, עם ילד שהוא הכי חמוד בעולם, ורפואה ותחרותית. זה ממש משתנה. כרגע אני בתקופה פתאום, אחרי הרבה שנים שיש לי קצת חופש, עד אוקטובר, זה ממש לא החיים הטיפוסיים של מה שהיה לפני, אבל אין, זה קשה. אתה קם מוקדם בבוקר כי צריך לקחת גם את הכלב לטיול, ולהביא את הילד לגן, להכין אוכל, גם, אתה יודע, אני מנסה לאכול טוב, אז אני מנסה לבשל בבית. לא בקפיטריה שלה. כן, אוי ואבוי.
אז צריך, אתה יודע, ההבדל הגדול בחיים שלי זה שהכל מאוד מחושב. כאילו פעם הייתי יכולה להיות הרבה יותר ספונטנית, עכשיו לצערי אתה צריך לתכנן הכל. וזה קשה, לפעמים אין לך כוח, אבל אתה צריך לבוא בלילה לפני, להכין את האוכל לכל היום, להכין את האוכל לילד, לדעת נגיד שאתה הולך לסופר וקונה את כל מה שצריך, וביום שבת נגיד מבשל. בזמן הלימודים, אז כל הזמן גם הייתי צריכה ללמוד במבחנים, אז זה באמת פוגע כאילו, צריך לוותר, לא היה לי חיים, כאילו לא יצאתי, לא זוכרת פעם אחרונה שהייתי בקולנוע, נגיד לי הוצאת או משהו. לא עשיתי כלום. נגיד ב4 שנים של הלימודים, אז באמת היה מאוד לחוץ, אבל זה ה-priorities שלך, ובשבילי חשוב להתאמן, והבוקס נהיה גם הבית וגם החברים וגם הסושיאל לייף והכל, כאילו הכל מרוכז שם. את מתאמנת כל יום עכשיו? כן, יש לנו יומיים בשבוע שזה כאילו מנוחה אקטיבית, ואז זה הימים שאני עובדת על כל הפציעה, וגם עובדת על חולשות, נגיד כל מיני דברים, אז כן, כל יום יש משהו. ואת עושה גם פיזיותרפיה באופן קבוע? לא באופן קבוע, כי לצערי אני מספיק מימון. לא, זה מאוד יקר. כן. זה עניין כספי. אם יכולתי כל יום הייתי עושה טיפול, וזה מה שכאילו הספורטאים ברמה גבוהה, כל יום יש להם טיפול וצריך את זה. אני מנסה אבל לבד, אני מקפידה תמיד על מתיחות. לפני, גם אנשים לא אוהבים תמיד, אבל אני אוהבת לפני, יש לי את הרוטינה שלי של החימום, יש את הרוטינה של השחרור. וכל הזמן, גם בבית יש לי את כל הציוד של המוביליטי, אני עושה יוגה, רמווד, כל מיני דברים שהם מתיחות כאלה. כשיוצא אז ללכת נגיד לאוניברסיטה לעשות סאונה וג'קוזי, דברים כאלה, זה לא יוצא כל כך הרבה, אבל זה חשוב. אז כאילו, מספיקה נגיד להכניס בפנים את שעות שינה שצריך בשביל ההתאוששות? אז לא תמיד לא. יש תקופות שהן ממש ממש לחוצות ויש תקופות שהן פחות. השנה, האמת, זה האופן הראשון שיש לי לעשות אותו במצב הכי אידיאל ever. כי זה האופן הראשון שבעצם אין לי לימודים ואין לי יותר מדי לחצים. אני מאמנת, זה בעיקר, ואני עובדת במרפאת שיקום, אבל השעות שלי הרבה יותר גמישות, ואני גם מנסה להיות קצת יותר עם הארון עכשיו, אז זה באמת אופן שכאילו, אני מאמינה שאני אצליח לאכול כמו שצריך ולישון כמו שצריך והכל, אבל זה ממש בעיה ככה עד עכשיו. והיו כאלה שהגעתי לתחרויות גם, שהגעתי אליהם כאילו בלי לישון הרבה זמן. ועדיין RFA 2016, אחרי פציעה, אחרי זה, איזה הרגשה זאת הייתה ככה? ממש לא ציפיתי, גם לא ציפיתי שנה שעברה לנצח את האופן, ממש לא. וגם בגלל הגיל, וגם בגלל שיש מתחרות חזקות השנה, וגם שנה שעברה, כאילו, יש בנות, זה לא שאין תחרות, יש בנות מאוד מאוד חזקות ומוכשרות, שזה כיף לראות, וגם בגילאים שלי, ויותר מבוגרות ממני, יש מדהימות, וזה גם, אני ממש אוהבת את זה, ושמחה שהקהילה של האנשים בארץ גדלה ומתחזקת. חשוב להעביר שאת בעצם ניצחת כאילו בקטגוריה של הנשים שהן צעירות ממך, והשנה הקרוספיט בעצם הם הבינו שזה לא נכון, הכניסו עוד קטגוריות גיל, ואז בעצם השנה פספסתי את זה, כן. פספסת את קטגוריות גיל, אז בעצם עד עכשיו את התחילת אפילו, נקרא לזה, אפילו לא קרוב לקטגוריות גיל שלך. כן, כאילו הבנות, שזה מדהים. נראה לי הם איזה 15 שנים יותר צעירות ממני, משהו כזה. זה וואו. כי זה שנים מאוד משמעותיות, ה-30-40, אז זה הבדל. הגוף כאילו, כן. אז זהו, אז עכשיו השנה הראשונה שלי שאני אהיה מאסטרס בעצם, ונראה איך זה יהיה. אז בעצם, כן. השנה אני בעצם רוצה להביא את השאלות. מה זה? אני מכינה את השאלות אחר כך. מה מאוד מקצועי. אז בעצם
אז בעצם השנה, חשוב גם לאלה שכן עוקבים, בוא נתחיל רגע, אני שנייה אעצור בזה, אבל אני אגיד, בוא נסביר שנייה מה זה RFA. טובה מאוד בלהסביר. אז RFA זה בעצם תחרות שהתחילה על ידי עומרי פלד, שהוא הבעלים של קרוספיט הרצליה, ואחד מהמייסדים של קרוספיט בארץ, ומאמן דגול וגם ספורטאי, יש לי רק דברים טובים להגיד על עומרי. אז בעצם זה היה תחרות שהוא התחיל והוא ניהל אותה במשך כמה שנים, ועכשיו הוא העביר את זה הלאה, והשנה רון כפרי מארגן את זה, וזה תחרות שהיא כאילו אליפות ישראל לקרוספיט, אבל קוראים לזה אליפות ישראל לכושר גופני, ובגדול זה בדרך כלל שילוב של כל מיני דברים, זה 3 ימים של תחרות, זה מנסה לדמות תחרויות בחול ברמה גבוהה יותר. התוצאות שלך באופן מחליטות אם אתה תמשיך הלאה ל-RFA, מקבלים איזשהו חתך עליון של התוצאות, כל שנה זה קצת אחרת. וזהו, כאילו השנה שעברה היה קטגוריה של מאסטרס, היה קטגוריה 18 עד 39 בעצם, ואז היה 40 עד 44, נראה לי, נכון? כן, זה היה פשוט 40 פלוס. 40 פלוס. והשנה זה יותר מוגדר, אז יש את ה-18 עד 34, 35 עד 39 ו-40 פלוס. כן. כן, יפה. אז השנה זה קורה ב-18 במאי, נכון? אני לא סגורה על התאריך, זה יותר מאוחר משהו בדרך כלל. כן, כי גם הזיזו את הריג'נס ואת הגיימס יותר. כן. הבנתי. טוב. עכשיו אפשר לעבור ל10 שאלות? איך היא מחכה לזה? כן. טוב, עכשיו יש כזה 10 שאלות. הכי מוחברת ברגע. לא, זה סתם, זה כזה 10 שאלות פשוטות קלות שתזרוק את המילה זה הכי מלחיץ, כאילו, אני לא יכולה להחביא את לא, זה שאלות ממש איזה, נגיד, המשקה חלבון אהוב עליך, איזה טעם. טעם, זה משתנה. אבל לא, כי אתה שותה אותו חלבון הרבה זמן שוט. זה לא, זה מסובך. עכשיו. שוקולד יש לי בבית. שוקולד. רק לא בננה ודברים כאלה. הסקיל שהכי משמח אותך כשאת רואה שהוא בווד. שהוא בווד? כן, וואי. מה את הכי אוהבת לעשות? מה שאת רואה את זה ואת אומרת? אולי וואו. באמת? באמת? זה את? זה את? גם, אתה מדבר אדם שלא קורא בו. האמת שיש עוד אחד כזה, אני יודע, אבל זהו. לא יודעת, סתם, אני אוהבת כל מיני דברים, אבל משהו שמסתכל ואומרת, זה כל כך נחמד. חתירה, כאילו, חתירה זה הבסיס של זה. אז כן, יש לך קצת ניסיון. קצת. הסקיל שהכי מבאס אותך לראות בוואן. היום אני סוף בסוף יכולה להגיד שאין סקיל כזה, כי הצלחתי להשתלט על כל הסקיל. זו שאיפה. לקחתי כל כך הרבה זמן, אבל... מה האחרון שנכנס? זה פיסטולים. פיסטולים? כן, כי כואב לי. כן, אני היה בגמר היה פיסטולים. המכה הכי מפגרת שקיבלת באימון. אוי, יש כל כך הרבה. אבל אחי. היו מלא פעמים שדפקתי את המוח, בסנטר, לראש. לא יודעת, יש מלא, כאילו כל מיני מכות שנכנסתי לתוך דברים ולא עשיתי. הסקיל שלקח לך הכי הרבה זמן ללמוד. מוסלאפ, סרט טבעות. זה היה... אני עדיין לא שם. ואחרי כמה זמן הצלחת אותו? היה לי מלחמה עם זה בערך 2 שכאילו הייתי מצליחה ואז היה נסיגה, והייתי מצליחה והיה נסיגה, וזה היה מנטלי לגמרי, פחדתי מזה פחד מוות, לא יודעת למה, היה לי פחד כאילו לזרוק את עצמי לתוך הטבעת, אז היה לי קאפ ממש טוב, אבל אז הייתי עולה וכאילו עוצרת את עצמי. זה הטרנזישן בעצם. כן, אפילו לא הטרנזישן, הקטע של פשוט הרעיון של לזרוק את הגוף קדימה על משהו שזז. כי נגיד בר מוסלאפס למדתי תוך שנייה ולא, אף פעם לא פחדתי, כי העמוד מקובע, וידעתי שלא משנה מה, אני אהיה שם. ותבוא בגלל שהכל זז, וגם אתה זז, וגם זה גבוה. וואי, זה היה כבר, וגם כי אני כבר זקנה, אז זהו, כאילו לא... ממש מלחמה היה לי עם זה. כשאני הייתי פעם אחת, אני עדיין לא למדתי את זה, אבל כשאני עשיתי את הרעיון הזה, ניסיתי לעשות את זה בקיפ,
ואני הגעתי, עד שאני גם מנהלת פה בטרנזישן, ואני הגעתי פעם אחת, אמרתי, טוב, זה היה עכשיו, אתה קם בבוקר, זה עם מצב רוח של, היום זה קורה. כן. אתה בא, עולה, ואני הייתי כל כך גבוה, שאני כזה, אני עליתי, ואני הייתי כל כך בשוק מהגובה, שהייתי כזה, אני פה, ואני כאילו, אופס, פספסתי. אני כזה, תראו מה קורה פה, לא נעצרתי שם. איזה קרוספיטאית הכי היית רוצה להיפגש לצ'יט מיל? זה יכול להיות בחול. כן. אחד מהדודרס? לא, אני ממש אוהבת את אני תורסדאטר, כי למרות שהיא כבר לא כאילו אחת מהטופ היום, היא הכי קונסיסטנטית, היא הכי הרבה שנים, היא מצליחה להתחזק ולהתגמש עם כל השינויים שהיו, וגם היא מאוד שמחת, כבר פגשתי אותה כמה פעמים כאן בריג'נלס, והיא חמודה ממש, והיא תמיד מחייכת ושמחה, כאילו, וגם סמנטה בריגס, אני מאוד מעריצה אותה, אז... גם פגשת אותה. כן, גם אותה פגשתי, גם את סרה סיגמנס, יש לי תמונות איתה. איזה עמניה. יש לי תמונות. לדעתי אבל באמת היא כאילו, היא משדרת אנושיות כזאת, והיא גם כאילו, היה לה גם את הזה דברים שהיא קרסה והיא טלפה, היא כאילו משדרת אנושיות כזאת וחמימות, והיא לא מכונה כזאת שעושה נטעים, יש לה משהו ברור באופי שלה, ויש להכיר אותה. אני גם אוהבת נגיד את הפוסטים שהיא עושה באינסטגרם, זה פחות כאילו, או תראו איזה פוסטית אני, זה יותר כזה, תמיד יש לה איזשהו מסר בפוסטים. מגניב. כן, אני מגניבה. מסתכל. מה האימון האהוב? השמות של הבנות. אנחנו לא זוכרת אותם. לא זוכרת את האימונים האלה בכלל. אין אימון בן שאת הכי אוהבת לעשות? יש את ה-150 וואו, זה שזה נחמד. אבל האמת שכמעט ולא יצא לי לעשות אף אחד מהאימונים. באמת? ישבתי עם יורון ויש לנו פוסטר. וישבנו, כאילו דיברנו ובדיוק ישבנו מתחת לפוסטר והסתכלתי עליו ואמרתי לו, אתה יודע, כאילו לא יצא לי לעשות אף פעם את כל האימונים האלה. ודיברנו על זה שאיזה קטע אם הוא היה שם באופן את אחד מהוונצ'רס ואז עברנו עליהם כדי להגיד מה היה מתאים ומה לא. דיין זה גם נחמד, הקנסיון פושאפס ודדליפס, זה דיין. לא זוכרת. יובל. תגיד לנו מה זה פושאפס. כן, אז נראה לי שזה גם נכון. אוקיי, אז אני יכול לשאול אותך איזה מהם את הכי שונאת? במידה, את לא עשית אף אחד. אני לא, אין לי מספיק, אחד עם שבו, עם מסל-אפ, רים מסל. לא, אבל היום אני כבר אוהבת, אז זה לא... אוקיי, שיר שאת הכי אוהבת לשמוע באימון. השיר תמיד מריבות על זה. כל אחר, אם מישהו מהבוקס שלי יקשיב לזה, אז אני אגיד Tomorrowland, כי הם צוחקים עליי. אני אוהבת כאילו טרנס ומוזיקה עם קצב ומסיבות. מגניב. וזהו, והאוכל שאת הכי אוהבת לאכול כזה אחרי אימון טוב שמגיע... המבורגר. המבורגר. אחרי כל השיחה הזאת, הספורט ובריאות וזה, ורופאה. מה האוכל שאת אחרת? המבורגר. אבל זה מדהים המבורגר. כן? יש לי חבר תמיד, הוא רווק, אז הוא תמיד מנסה לשכנע אותך לאכול איתו ג'אנק פוד, אז הוא כזה, סתכל, יש פה בפנים חסה, יש פה ירקות וחלבון, זה ממש מושלם. הגענו לחלק האחרון של הפודקאסט, שבו אנחנו עושים מעין מתקון מצחיק, ועכשיו יש לנו כאן את שרון ואהרון, שאנחנו רוצים לראות כמה הם עושים. עכשיו החוקים הם שעושים 10 סקווטים ואחר כך יורדים לברכיז אחד ועולים. הכדור יכול ליפול 3 פעמים, פשוט מחזירים וממשיכים מאיפה שהוא נפל, וזהו, ואנחנו לוקחים זמנים. מוכנים? למקומות, תיקון זה. Welcome to Tabata. Here we go in 5, 4, 3, 2, 1, go! Round 1.
תודה רבה רבה רבה, היה לנו ממש כיף שהיית איתנו. היה לי גם ממש נחמד להכיר אתכם, וגם להגיד לכולם מי שרוצה לבוא לעשות אימון ניסיון בקרוספיט CLB באזור התעשייה של בני ברק, יבואו. גם מנוסים יכולים לבוא לאימון ניסיון? כולם, גם מנוסים, גם חדשים, גם סתם לכיף יכולים לבוא להתאמן איתנו, וגם קרוספיט הוד השרון, יש שם מאמנים מדהימים, מתה עליהם, גם על עידית וגם על אבי, אז זה שני בוקסים שאני ממליצה בחום לכולם. תודה. קרוסקאט, פרק ראשון, טיים!